אני עכשיו אעשה סיקור מהיר של המקום הזה שאנחנו נמצאים בו. אני יוצא מהחדר והולך לכיוון הבריכה פה. זאת הבריכה שלנו, זה האזור הפרטי שלנו. ויש פה עוד אזור אחר שהוא כבר האזור הציבורי. כל פה צמחייה. זה דרך אגב במבט לאחור איפה שאנחנו נמצאים. כאן בנקודה הזאת זה הכניסה לחדר. כל המבנים פה בתחום הזה נראים ככה. אז יש פה אזור לאנשים שלא לקחו חדרים עם בריכה שהם יכולים להיות בצד השני כאן, ואין פה לחץ בתקופה הזאת, שזה מדהים כי זו תקופה עסוקה של השנה. כאן נמצא חדר אוכל של הבופה, גם בוקר וגם צהריים. ואז יש את המתחם של הבריכה הגדולה. האנשים שם נמצאים איפה שהבר של הבריכה הגדולה. והבריכה הזאת מקיפה את כל המלון. יש שם עוד מקום אוכל קטן לילדים. ואז יש את הבריכה של הילדים הקטנים שמאחוריה, המתחם כולו, מאחוריה זה הקידס זון, קידס קלאב שלהם, שנמצא פה. אז הילדים מאוד מבסוטים מזה. כי לא חסר מה לעשות פה בשבילהם. יש להם פה את המתקן הזה שמנתחים אותו ושהילדים הקטנטנים נמצאים ושנמצא שמה, מטפסים עליו ומשחקים. יש את המתקן הזה כאן למעלה שהילדים הצהוב הזה מטפסים עליו, ואני היום פספסתי בבוקר על מוג היה שם. ושמה קיצון קלאב שלם בפנים, אני לא רוצה להיכנס כי חשוך שמה ויחסית ויראו פחות טוב. וכאן מהצד השני זה שוב המתחם שלנו, כאשר אפשר לראות מהצד הזה כאן כמה נוח וכמה אין לחץ בתקופה הזאת. ממש לא. וזה השבוע אחד מהעסוקים שלהם, אבל המלון הספציפי הזה הוא יותר אקסקלוסיבי, אז יש פחות לחץ של אנשים ויותר נחמד. יש פה גישרון קטן שמוביל לחדרים. הנה החדרים שלנו מהצד השני של הגישרון, ופה אפשר לראות הקומפלקס הזה עכשיו שבתמונה זה איפה שאלמוג וקורל, וזה השני איפה שקורן מסתובבת, זה שלנו. אפשר להיכנס גם מהצד הזה. ומהצד הזה אפשר לראות את המתחם מאיפה נכנסים לחדרים במקור. יש להם פה את המפל הקטן הזה, ואז יש את החדרים. אני אדפוק שקרן תפתח את הדלת ואז אני אעשה סיקור גם של החדרים איך הם נראים. כאשר
זה החדר, אני אתחיל עם החדר של הילדים. קרן, תדליקי לי את האור שמה. החדר של הילדים מתחיל, כן, את כל האורות. החדר של הילדים מתחיל מכאן. זאת הדלת של הכניסה, פה מתחיל החדר של הילדים. אופס. יש להם פה מטבח קטן, חדר, פינת אוכל עם פינת טלוויזיה, ויציאה לחצר שמוביל גם לבריכה, מה שראינו קודם מהצד השני. שזה כאן, כאן הם יכולים לשבת בבוקר, הם יושבים פה, הם גם אוכלים כאן את הארוחת בוקר שלהם, אם הם רוצים, וגם משחקים פה. כאן יש את באתי פוקוס רגע. כאן יש את החדר שינה שלהם, שזה נפרד, שגם ממנו יש יציאה לאותו חצר, הם עשו את זה בצורה מאוד חכמה. ויש פה מקלחת שהם קיבלו ביחד עם שירותים, מקלחת מאוד נחמדה. אחר כך יש את החדר שלנו, זה הסלון שלנו, גם כן קיבלתי פה מקום עם מכונת קפה, ויש את המקום שלי, איפה שאני יושב שמה, עם המחשב שלי ועם הטלוויזיה, שלא שמים לי בלילה. יש את המקלחת שלנו, שהם עשו פה דבר מאוד נחמד, הם עשו פה דאבל דוש, שזה גם טוש פה וגם כאן, בצורה של ווטרפול, מאוד מאוד נחמד. ובנוסף לכך יש לנו עוד חדר אמבטיה אחד עם החדר הארונות, שבחדר האמבטיה השני יש את הג'קוזי גדול. ואז יש את המיטות, כאילו את החדר שינה עם יציאה לחצר עוד פעם, ויש את ההמשך של הסלון שלנו עם יציאה לחצר, שמפה התחלתי בכלל את כל הסיבוב שלי.